כוחות של קב"א, קריית גת, נותנים מענה לכיבוי עכשיו של שני רכבים בוערים. בין קצת לפני מד"א, בין תל חי למד"א. פה עדיין שיתופים של רכבים, מה קורה? זה ישי. כן. אנחנו כאן במגליל, זה הגליל אזור 101. אנחנו מתחילים לסרוק הידרנטים גם במקום. מיד ניתן לכם דיווח נוסף, כפיר, מי שבהאזנה פה, אז רק שימו לב. זה כרגע המצב מפה מהשטח. כן. אנחנו כאן במגליל, זה הגליל אזור 101. אנחנו מתחילים לסרוק הידרנטים גם במקום. מיד ניתן לכם דיווח נוסף, כפיר, מי שבהאזנה פה, אז רק שימו לב. זה כרגע המצב מפה מהשטח.